שלום לכל הילדים וכל הילדות. אני הקוסם הגדול מונו, וזה... וזה... טוני. מה? מה אתה עושה? אמרת שאנחנו מצטלמים. כן, אבל למה אתה לא זז? כי אני רוצה לצאת חתיך בתמונה. טוני, זה לא תמונה, זה סרט וידאו. מה, אנחנו מצלמים סרט וידאו? אז אני רוצה להיות אביר. לא, אתה לא יכול להיות אביר. אה, ברור, כי אני... נסיך. לא, לא, טוני, אתה לא יכול להיות נסיך. אה, ברור, כי אני בכלל... נסיכה. לא, אתה לא יכול להיות נסיכה. זה לא סרט כזה. מה זה? איזה מין סרט זה? זה סרט שאנחנו מספרים לילדים עלינו, על מונו וטוני. אה, רגע. אז שלום לכל הילדים. ולכל הילדות. אני מונו. ואני טוני. ואנחנו... מונו-טוני. ואנחנו רוצים לחגוג יום הולדת. לך. או לך. או לכם. לכולכם. ולחתול. מה? ולחתולה. ולכלב. ולכלבה. מספיק. ולנמר. טוב, אוקיי, לא. ולנמרה. אני אהפוך אותך לבקבוק קטשופ. רק לא קטשופ. ועכשיו כל מה שנשאר לנו זה לחכות שהילדים יתקשרו ונחגוג להם את יום העצמאות. כל הארץ דגלים דגלים. לא, זה לא יום העצמאות. חוגגים להם את יום ה... יום החיבוקים. יום חיבוקים שמח. מה? מה אתה עושה? טוני, אתה מוחץ אותי. יום חיבוקי. תעזוב אותי, מספיק. אין דבר כזה יום חיבוקי. את יום ההולדת. חוגגים להם את יום ההולדת. נו, אז מה אתה מחכה? בוא נלך לחגוג. וואו! מספיק, כבר ירוש טונה. מה? יש טונה? לא. אנחנו עכשיו צריכים לחכות שיתקשרו... למונופון. התקשרו כבר? לא. התקשרו כבר? לא. התקשרו כבר? כן. באמת? לא! התקשרו כבר? בקבוק, קטשופ. רק לא קטשופ. רגע, סטופ כדור הארץ. רגע, מונו, איך אנחנו יודעים שהמונופון מצלצל? כלומר, מה הצליל שלו בכלל? שאלה מצוינת, טוני. כי אין לי מושג. אולי יש לו צליל כמו של יונה, אתה יודע. למה אתה עושה חיקוי של סבתא יונה? אז אולי יש לו צלצול כמו של פיל? טוני, מספיק כבר! אני יודע, אז בטח יש לו צלצול כמו של ריקוד הפופיק! רק לא ריקוד הפופיק! פופיק! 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 לא, לא, טוני, לא, בלי הפופיק! בלי הפופיק! לא! לא משנה. אז מה הצלצול של המונופון? נתק את זה! הלו, אנחנו לא יכולים לדבר, אנחנו מחכים שהמונופון יצלצל. בדיוק! המונופון!